אנא הגבר עוצמת אותותיך, כאן אני לא שומע, לא יודע האם שוב תקעת פרח ברזל בדש האנטנה. אתה עדין כל כך, למה אתה כוח רוחי? למה אתה תמיד אזרחי? האם אני נשמע היטב עבור? גם אתה נשמע קטוע, אתה נשמע פצוע, אתה בעמק מאורגן היקפית, ערים וכנרת אחרת. אנא הודע עוצמת אותותיך, במקם לא רואים את פניך. מדוע אינך מזוכלם? מדוע אינך נלחם? האם לשלוח אליך סיור ממונה? אני מלא אמונה שלא יפתיע ולא יחזור פצע שחור. אנא החלש עוצמת אותותיך, אמירי הברושים לטרף לשווא לא עתיד, שמך וכוכב הצפון הבודד. אנא ינווט את צבא עגלותיך, לאן הוא יוביל בהן עת. אנא עצום את עיניך, עכשיו אני שומע רות, אתה יכול סופית למות. אב שכול אני כבר לא מרגיש, דמעות החורף עליך יגיע.